טוב, צהריים טובים. אנחנו לפני הפסקה וצריך למהר, ננסה לעשות את זה קליל ומרענן למצנתרים. אז קודם כל, למה אני פה? בקשתי לדבר על התערבויות במחלות כלי הדם הפריפריות, ואני אדבר קצת על רקע איפה, מתי, איך, מה אתה צריך, למה, בעיקר למה, ונסכם. אז דיברו כבר על הרקע ועל זה שהמחלה היא מחלה אחת, טרשת עורקים, אנחנו יודעים שחולים critical limb ischemia, כלומר rest pain ברגליים או נמק ברגליים, יש להם מחלה ממארת שכרוכה ב-25% תמותה בשנה, לפעמים זה הרבה יותר מחלק מסוגי הסרטן. אבל אנחנו מצנתרים ואנחנו רוצים לדעת למה זה כדאי לנו. אז אם אנחנו מסתכלים על השקף הזה, הרי החולים האלה אף אחד לא רוצה לגעת בהם, אלה עם הרגליים הרקובות והפרוצדורות הארוכות והמעיקות האלה שמתחילים לחפור, CTO של 40 סנטימטר, פחות מספק, פחות מדבר למצנתרי לב. אז אם אנחנו מסתכלים על השקף הזה של מרטי ליאון, שמראה את הטרנדס ב-PCI procedures, אז נראה את ארצות הברית, זה באדום, ושאר העולם, מה שהם קוראים, זה בכחול, אז בעוד בשאר העולם יש צפי לעלייה מסוימת, בארצות הברית אנחנו רואים שיש סטזיס מוחלט, אין יותר עלייה ב-PCI. זה עוד לפני האורביטה. עכשיו, לך תדע. צפו פגיעה. לעומת זאת, במחלות כלי דם פריפריות יש עלייה, אבל מאידך אנחנו שואלים את עצמנו, אם במחלות לב קורונריות אין הצדקה אולי, לפי מה אנחנו שומעים, לטפל, או לפחות אנחנו... אני פרובוקטיבי, כן, אבל אנחנו לא מועילים, לא פרוגנוסטית ואולי גם לא סימפטומטית, אז מה פתאום ב-PVD? או בפרפרזה, אם אני לא צם ביום כיפור, מה פתאום שאני עצור בעשרה בטבת? אז אנחנו רואים עוד דוגמה לעלייה, עלייה בטרנדס, בהתערבויות ב-PVD, אז אם אנחנו מסתכלים על 20 שנה אחורה, יותר כבר 30 שנה אחורה כמעט, אנחנו רואים שיש ירידה ב-Major Limb Amputation וב-Bypass Surgery, לעומת זאת עלייה חדה ב-Interventions. ואם ב-96 רוב הפרוצדורות נעשו, הרוב המוחלט על ידי רדיולוגים, ב-2006, זה כבר יותר מ-10 שנים אחורה, מעל 80% מבוצעות על ידי קרדיולוגים וכירורגים וסקולריים. אז העולם הזה השתנה. אז מתי? אז כמו תמיד, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים להציע לחולה, אם אנחנו משפרים פרוגנוזה או משפרים איכות חיים. אנחנו מדברים על מחלת כלי דם פריפרית, וזה intermittent claudication, כלומר, פחות או יותר מקבילה ל-stable angina, אנחנו בסך הכל, במקרה הטוב, מציעים quality of life, זאת אומרת, הבן אדם יש לו קלאודיקציה אחרי 30 מטר, טפל בו, במקרה הטוב, הקלאודיקציה תופיע אחרי 100 מטר או תיעלם בדרגת המעמד שלו. כשאנחנו מדברים על critical limb ischemia, אנחנו מדברים על limb salvage, כלומר להציל את הרגל. יש לחולה rest pain, מחלה רב-רמתית, חסימתית, יש סיכוי שנציל את הרגל מהאמפוטציה, ואם נתערב, ואפילו יותר חשוב, אם נתערב בגורמי הסיכון הקרדיו-וסקולריים, כמובן שאולי נצליח לשפר לו את הפרוגנוזה, כי רוב החולים האלה מתים ממחלות קרדיאליות. כשאנחנו מדברים על מחלה נוריזמטית, באורטה, אנחנו מדברים על מניעת rupture, כלומר מניעת mortality, שיפור פרוגנוזה. אז איפה? מנקודת הראות המצנתר, אתה צריך להחליט מה הטריטוריה שבה אתה רוצה להתעסק, ומה המחלה שבה אתה רוצה להתעסק. ואני עשיתי את ההחלטות שלי, אבל זה פתוח, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אני החלטתי שאני לא מתעסק מפה ומעלה, זאת אומרת לא קרוטידים ולא אינטרקרניאל בשלב זה. לא מחלות ורידיות, אין לי חשק להתעסק עם רפואה אסתטית, הייתי רוצה, הייתי הולך להיות פלסטיקאי ומתעסק באסתטיקה הרבה יותר זה, ונוס לא מעניין אותי. אני לא מתעסק במחלות ויסרליות, זאת אומרת פתיחת איסכמיה של המעי, של ה-SMA, של הציליאק, אני לא מתעסק, אלא אם זה קשור בהתערבויות באורטה. כן, במחלת כלי דם פריפרית חסימתית, אוטואיליאק, אינפרינגווינל, סאבקלאביאן וכולי, וכן בהתערבויות מורכבות באבי ארוכים, איברים, טיברים, וזה נעשה בשיתוף פעולה עם חירוג וסקולרי או חירוג לב חזה, וכן התערבויות ב-PE, קטטר דיירקטד. אז איך עושים את זה? כמו בכל מקצוע, מה שאתה צריך לדעת זה להכיר את המחלה על בוריה, להכיר את האנטומיה, להכיר את הציוד הספציפי למחלה, כלומר את החומרה, ו... כמובן שאתה חייב wire וקטטר סקילס. זה יש, אני מתאר לעצמי, לרוב המצנתרים, כל השאר הוא נרכש,
ואין תחליף ללהשיג פציינטים. בסוף אנחנו צריכים לטפל במישהו. אז אתה יכול להשיג את הידע, את הסקילס, את הציוד, וקולאבורייט. שיהיה לך שיתוף פעולה עם כירורג, עם כלי דם, כירורג עם לב חזה, וריפרל סנטר. למה? אז זה מתחיל כמובן מצורך. למה כדאי לנו, למה זה מעניין התערבות בכלי הדם בפריפריים? כמו שאמרנו, זה מאוד מאוד לא סקסי, זה לא פעולות מהירות, זה פעולות מורכבות, ארוכות, תמיד אומרים לך, נו יאללה, יש לנו פה אוטם מחכה בחוץ, תפנה את הפציינט שלך. אז זה כמובן התחיל מצורך. התחלנו להתעסק בטאבי, בהתעסקות בכלי דם גדולים, ירדנו קצת מסיבוכים של המפסעות בצנתורים קורונריים, כי כולנו עברנו לצנתר רדיאלית, אבל הרצון הזה לדעת לטפל בסיבוכים שלך, כלומר, לא עכשיו אתה תקוע, עשית איזו פרוצדורה, ועכשיו אתה מחכה לטובה של הכירורג הווסקולרי שיבוא ויציל אותך, ואז הוא יגיד לך, רגע, איזה רחה עשית לפני? עשית דופלקס, עשית דופלר, עשית סיטי, ולמה אתם נכנסים ככה, ולמה אתם סוגרים ככה? אז התחושה הנוחה ביותר היא שאתה יודע לטפל בסיבוכים שלך בכל מקום בגוף. וככה זה התחיל, כולנו מכירים את התמונה הזאת, אחרי טאבי, העורק נראה ככה, עושים הזרקת ביקורת, אחרי ה-closure device, ואם אתה יודע לטפל בזה, אז אחרי כמה דקות, העורק נראה יותר טוב, ובמקרים היותר גרועים, כולנו מכירים גם את זה, סגרת, החולה מוריד לחץ דם, וככה זה נראה, וברגע שאתה יודע לטפל בזה, אז אחרי מספר דקות מועט, זה נראה ככה. אז זה התחיל מתוך הצורך הזה, ואז אתה מפתח את המיומנות, מעבר לטפל בצרות שלך, זה גם לדעת לטפל או לדעת להגיע אל היעד. כולנו טובים בעל היעד, זאת אומרת, לעשות טאבי, כולנו יודעים ברמה כזאת או אחרת, אנחנו יודעים מה לצפות, איך לעשות ומה הסיבוכים הצפויים, בחלקם אנחנו יודעים לטפל. אבל האל היעד ומהיעד זה לא פחות חשוב כמו שכולנו למדנו להכיר, וברגע שיש לך את המיומנות ואת ארגז הכלים הנכון, אתה יודע לצאת גם, לצאת גם מהצרות האלה, וזה גם מלמד אותך, והמיומנות הזאת היא מעבר לך, יש לזה ערך נוסף של אתה מפתח, יש לך עוד מחשבה שהיא מחוץ לקופסה, ואתה יודע לצאת גם מצרות אחרות. אני חושב שזה עושה אותך למצנתר יותר, עם יכולות קצת שונות. אז זו דוגמה לצורך העניין אל היעד, או מחלה אוטו-אוקלוסיבית שצפינו או לא צפינו, ואנחנו רוצים כן לעשות התערבות דרך אורכי המפסעה, ובצנתור ההבחנתי אפילו שלפני, אנחנו רואים כזה דבר, מה שקצת מקשה לנו להיכנס, בטח עם כלים כבדים. פותח את זה עם שני סטנטים, ובנית ביפרוקציה חדשה, אתה יכול לעשות עכשיו דרך הדבר הזה, כמעט כל מה שאתה רוצה, תנאי שאתה יודע לעשות. יתרון נוסף, זה הופך אותך ל-one-stop shop. זאת אומרת, החולה בא עם אותה מחלה, יש לו את הרשת עורקים, הוא מגיע אליך, למחלקה, לא משנה מה, אתה יכול לתת לו את כל השירות הזה במסגרת אותה מחלקה, ולא שישתחרר הביתה, ואז מה, עכשיו אני אחפש את הכירורג כלי דם, שיבוא ויראה אותו ויעשה טובה ולא יעשה טובה, אז אנחנו יכולים להציע לו את הטיפול, ובמיוחד שזה חולה שהיה אצלנו, ואולי אפילו הסתבך אצלנו, לא ישירות בגלל הטיפול, אבל בגלל המחלה שהוא בא איתה קודם, הביא אותו מהבית, אז גבר בן 80, שעשינו לו טאבי, ידענו שיש מחלת כלי דם פריפרית קשה, והוא סירב כבר פעמיים לאמפוטציה. פעם אחת כשהיה בן 16 ונלחם בחולות אשדוד במלחמת העצמאות ונפצע ברגל, והוא אמר, אני לא מוכן שיורידו לו את הרגל, אני מעדיף למות פה בחולות. הצליחו להציל לו את הרגל אז, עם השנים הוא הגיע לגיל 80, פיתח מחלת כלי דם פריפרית קשה, קריטיקל עם ביסקמיה, עם נמק. עשינו לו טאבי עם קאט דאון בעזרת הכירורגים, אבל במהלך ההחלמה הוא פיתח נמק שהלך והחמיר, מזוהם וסירב שוב לאמפוטציה. אז לקחנו אותו לצנתור, וזה מה שראינו, מה שנראה פה, מה שרואים פה זה בלי קונטרסט, בסדר, זה הקלצים שיש לו ב-SFA, בסופרפישל פמורל ארטרי, עם סטנט ישן שהכניסו לו במקום אחר, צמוד לקורונרים, וזה כשמזריקים קונטרסט. זאת אומרת, אין הרבה הבדל, הרבה זרימה אין פה, עיקר הקונטרסט נובע מהקלציום. גם בהמשך הרגל, הרוב הזרימה על ידי קולטרלים, עם מעט מאוד כלים שמגיעים לכף הרגל, וזה נראה די מייאש, אמרנו, אין מה להפסיד, האיש מסרב אמפוטציה, נכנסים מלמעלה, מנסים לפתוח עם בלונים את האזור המסויד הזה, ומגיעים לתמונות הפחות אסתטיות האלה, זה פרפורציה ואיבי פיסטולה באזור הזה, בלי שום אאוטפלו, ובעצם לא הצלחנו להועיל לחולה בשלב זה, אבל
כאמור, הוא היה מיועד לאמפוטציה, אז גם כנראה שזה לא הרבה מדי נזק. החלטנו לא להתייאש, ככה זה נראה בסטיל אימג'ס, לא מלבב. החלטנו לא להתייאש ונכנסנו מלמטה, מהאנטיריור טיביאל, עשינו אקסס עם מייקרופנקצ'ר, עלינו למעלה, והצלחנו להיכנס דרך ה-CTO, דרך הפופליטל ארטרי, ולעשות סנרינג של הווייר, לפתוח עם בלון, לעשות המוסטזיס של הפרפורציות שהיו שם, וכך זה נראה בסוף היום עם פרפוזיה יפה לכף הרגל, החולה התאושש, עבר בסופו של דבר טרנסמטטרסל אמפוטיישן, אוקיי, ומת 3 שנים אחר כך. מקרה נוסף, למה עוד לעשות את זה? כי אנחנו יכולים לפעמים לעזור לחולים, אנחנו יכולים. אישה בת 30, יום שישי בלילה, תאונת דרכים, כביש המנהרות, נמצאה, עברה אחיה בכביש המנהרות, הגיעה להדסה, לקחו את הישירות לחדר ניתוח, אפילו לא דרך סיטי, עשו לו דמג' קונטרול סרג'רי בחדר ניתוח, עצירה דימומים בבטן, ואז היא נלקחה לסיטי, בסיטי ראו את הקטסטרופה הזאת, זאת אומרת, contained rupture של האורטה בקשת הפרוקסימלית, זאת אומרת, בין ה-common carotid, left common carotid, ל-left subclavian artery. זה מחלה לטלית, הורג את החולים עם המטומה, כמובן במדיאסטינום, מחלה לטלית שאין הרבה מה לעשות, היא כמובן היה חירוג לב חזה שאמר שהיא לא לניתוח, החולה עם גלאסגו קומה 3, בשוק. לא נדבר עכשיו על blunt aortic injury, אבל יש פה הרבה מאוד אתגרים, שאתה הולך לטפל בקשת, אתה כמובן רוצה לשמור, למרות שהחולה בקומה, על פרפוזיה מוחית. והעיקרון הוא לשים סטנד גרפט שמגשר על האזור החולה, ובעצם מייצר לאורטה רקונסטרוקציה של קשת האורטה, מה הבעיה? צריך לשמור על פרפוזיה. אז זה פה, פציעה פרוקסימלית, יש לנו, היה לנו sizing issue, access issues, אישה קטנה מאוד, ממוצא קוצ'יני, אפרין, לא אפרין, בנחות דימום פעיל, ומלטיפל טראומה, שוק, היפותרמיה, קואגולופתי וכולי. אז יכולנו להחליט open heart שהיא נדחתה, surgical rerouting supra-aortic vessels, שוב, זה open, זה לפתוח בית החזה, נדחתה מזה, או להגיד שהיא לא אופרטיבית ולא לגעת בה. סופו של דבר החלטנו ללכת לפתרון יצירתי, היברידי, שמה שעשינו זה הכירורגים הווסקולריים עשו לה קרוס אובר בייפס מהרייט קרוטיד ללפט קרוטיד וניתקו את המוצא של הלפט קרוטיד. אנחנו נכנסנו מהמפסעה ומהברחל ארטרי ובעצם השתלנו במסגיר, במקביל בקונפיגורציה של צ'ימני תוך כדי קיצוב מהיר סטנד גרפט מהאסנדינג לדיסנדינג אורטה שאנחנו עושים בעצם אקסקלודין של האנוריזמה ובמקביל צ'ימני ערובה שמאפשרת פרפוזיה של הכלים המוחיים, על ידי סטנד גרפט נוסף, וכך זה נראה. זה האנגיו לפני, פה אנחנו רואים את ההמטומה הזאת, וזאת ההשתלה, תחת קיצוב מהיר, יום שישי בלילה, כאמור חדר ניתוח היברידי, פותחים פה את הסטנד גרפט הזה, ואת הווייבן פה בברכיאל ארטרי, וכך זה נראה אחרי הפרוצדורה, אנחנו רואים זרימה יפה פה, וזרימה יפה דרך הבייפס לצוואר, וכך זה נראה בסיטי מיד לאחר הפרוצדורה, עשינו אקסקלוז'ן של האנוריזמה, אין עכשיו פרפוזיה של האנוריזמה, ויש פרפוזיה לאורכי המוח, החולה אחרי מהלך מאוד ארוך, סופו של דבר היא תוששה, וחזרה לזה. ובנוסף, דברים אחרים, קצת אנקדוטות, אני מניח שהרבה מכם מכירים את הספרים של דוקטור סוס, אם יוצאים, מכירים, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים. אז שוב, טלפון מאמוס טאץ, שהוא מנהל המחלקה לכירורגית סוסים, בבית דגן, באיזה לילה, תשמע, שמכיר אותי מאיזה מקום, אמר, תשמע, יש לנו סוסה שמדממת מעורק באוסטחיאן קנל. זה מחלה שנובעת מהתיישבות של פטריה באוסטחיאן קנל, לסוסים יש אוסטחיאן קנל ארוך, ויש לה דימום פעיל משם. זה מחלה לטלית, אם לא מטפלים בה, סוסה מתה, סוסה ערבייה, יפה וזה. מה אתה יכול לעשות? אמרתי, לא יודע, תשלח לי את האנטומיה, נראה מה... זה, וזה הפרסום הכי, שאני הכי גאה בו, בישראל היום. וכך נראתה הפציינטית בהכנה לניתוח, הגענו לבית דגן, זה תהליך ההרדמה ואינטובציה, יש מרדים סוסים, מקום מאוד מרשים, עושים את זה די מהר כמו שאתם רואים. סניטר יש לו פה עבודה קלה, להרים את החולה זה לא כל כך קשה, משכיבים על המיטה,
זה הטיוב דרך אגב, תראו את הגודל. סוסה כבר מגולחת. נלקחת לחדר ניתוח, ושאלו אותי איך אתה יודע לעשות את זה או זה, אז אמרתי, תשמעו, אחרי שנכנסים זה מרגיש אותו דבר. אז נכנסנו מהקרוטיד, מהקומון קרוטיד פה בצבא, ועלינו בעצם לעורק של המקסילרי, זה התמונה לפני, ואחר כך גם בתרומה של מיכל פה מגמידה שנתנה לנו פלאגים, הצלחנו לסגור, לעשות אמבוליזציה של העורק הזה, וכך זה נראה בסוף הפרוצדורה, הסוסה כמובן החלימה, והיא איתנו עד היום, קיבלתי אחר כך תמונות אחרי חודשיים, עשו לה אנדוסקופיה, עושים אנדוסקופיה חוזרת, פטריה חלפה, לא מדממת, הסוסה בחיים, אפילו נכנסה להיריון. אז לסיכום, למה? השאלה היא בעצם בעיניי למה לא. מקווה ששכנעתי אתכם. כמובן, רק שיש אינדיקציה ושיש לנו את ארגז הכלים ואת הידע הנדרש. תודה רבה.